מה קורה יוטיוב? כאן דיימונד קראפט ישראל, והיום זה בעצם סרטון הסבר למה לא העליתי כמה חודשים. טוב, אז פשוט זה בגלל זה. הייתי ממש חולה, כאב לי מאוד הגרון, לא יכולתי בכלל לדבר. אוקיי? אז איך הייתי מצלם סרטונים? מה, בלי לדבר? בקיצור, לא צילמתי סרטונים לערוץ כמה חודשים בגלל שחליתי מאוד. אז כן, אני מקווה שאתם סולחים לי. אם אתם באמת רוצים לראות דברים בערוץ, אני מקווה שאתם סולחים לי, ונראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.